חברים יקרים, אוטוטו ספטמבר, ויש לנו שני דברים על הפרק. דבר ראשון, פגרת נבחרות ראשונה לעונה, ונבחרת ישראל שתתמודד מול בלגיה ואיטליה בליגת האומות, אז יהיה מאוד מעניין לדבר על זה. והדבר אולי החשוב ביותר שקורה בספטמבר, זה שהחופש הגדול נגמר, שנת הלימודים נפתחת וכל ההורים חוזרים לחיי סוף סוף. אתם לא, עדיין לא מכירים את זה, והמלצה שלי, חברים, תיקחו את הזמן, גיל, גוני. אני בעצמי חוזר לבית ספר. אני אומר לכם, אל תמהרו לשום מקום. אני לא יודע מה אתם עושים, אבל ביום ראשון בבוקר, אני רק חייב להגיד לכם, שביום ראשון בבוקר, אני שב עברי ושם את הילדים במסגרת, יאללה, תהנו, הבורח. מצא לך, תקוע את העולם. מה העניינים, חברים? חוזר לשאול איזה שנת בוקר, להשלים שעות שינה. מה קורה חברים? אני ברגן, פתיח קצת שונה, אבל לקראת סיום החופש הגדול, הייתי חייב להם. הייתי חייב להם. אני לא רגיל לראות אותך בכאלה אנרגיות, יוסי. הראשון בספטמבר מתקרב, תקשיבו, אתם גיל קנאל נשוי טרי, גוני עדיין אתה לא נשוי, נכון? לא. קחו את הזמן, חברים. החברה שלי לא תאהב את זה, שאתה אומר לקחת את הזמן. אתם יכולים להתחתן, אבל כאילו, קחו את הזמן עם הילדים, כאילו, הכל בסדר. הכל טוב. בקיצור, חברים, לא נדבר על החופש הגדול, מי שמאזין לנו ככה עכשיו, וזה, אל תדאגו, נדבר על נבחרת ישראל, ליגת העל, יש לנו איטליה, יש לנו פה עד מילאן ועד יובה, אז קצת איטליה, חלון העברות, אבל קודם כל, פתיח, חברים, ומתחילים. אז ברוכים הבאים לפרק ה-295 שחולה על כדורגל, וכמו שהבנתם, נמצאים איתי שני אנשים שהשם הפרטי שלהם מתחיל עם ג', גוני ברקן, מה העניינים גוני? בלי מילואים ועם הרבה זמן פנוי, אז אתה איתנו, מה העניינים? כן, שמח להיות פנוי לפרקים ופחות למילואים. מצב הקבוצות שלי קצת פחות טוב, אבל מתחילים את הליגה, מתחילים את העונה, זה כבר ככה כן. מריץ את ה... מריץ את התחושות ישר חזרה לשגרה. יש לציין למי שלא זוכר, גוני גם מועד מנצ'סטר יונייטד, אז ככה מאתגר משהו, אבל יהיה בסדר. וגיל קנאל, האגדי שסוף סוף פינה לנו שעה במהלך היום העמוס שלו, ונמצא כאן איתנו. איך אתה אוהב את זה? אני אוהב את זה. זה לרגשי. מה, אני... אתה מבין, אתה כאילו, אחרי כל חמש הזמנות אתה מגיע, אז בסדר, נו, הכל טוב. יש לך טיימינג גרם, מה נעשה? מתי שאני יכול, אני מגיע, אתה יודע. בן אדם עסוק. אז גיל קנאל מאוד מעודד מפתיחת העונה של יובנטוס, ואנחנו ככה עוד נדבר על זה. אבל כמו שאמרתי, נבחרת ישראל בליגת האומות, פורסם הסגל, נדבר גם על הסגל, על הבעיות, על כל מה שמשתמע מכך. ליגת העל, הקטנת ליגת העל כמובן, מנור סולומון חותם בליץ, זה מה זה אומר, אבל גם ננצל את שני החבר'ה שלנו כאן ונדבר על פתיחת העונה של הקבוצות שלהן וגם על הסריה, וחלון העברות האירופי שנכנס לישורת האחרונה. אבל לפני שנתחיל בפרק, תחילה כמה הודעות קצרות. אני אומר את זה בכל פתיחת פרק, ואני רוצה ואני כל הזמן חוזר על זה ומדגיש את זה, חברים, אל תיקחו את הדברים כמובן מאליהם, אם אתם נמצאים ושומעים אותנו בספוטיפיי או בפודקאסט, תדרגו אותנו, זה חשוב מאוד, אם אתם צופים בנו ביוטיוב, אז כמובן תרשמו לערוץ כדי לקבל עדכונים, תעשו לייק, זה עוזר לנו מאוד, אתם מוזמנים כמובן גם לעקוב אחרי חולה על כדורגל בשלל הפלטפורמות, אם זה בפייסבוק, טלגרם, טוויטר, אינסטגרם, טיק טוק, וכמובן אתר מגזין כדורגל.com, גוני ברקן חלק ממנו, עורך וכותב שם, ויש הרבה קטעים וכתבות טובות, אז תעשו את זה, כדורגל.com, ומתחילים חברים, נבחרת ישראל בליגת האומות, סגל הנבחרת פורסם היום לצמד המשחקים מול בלגיה ואיטליה, אז ככה בקצרה למי שלא יודע מי בנבחרת ולא שמע את החדשות היום, שוערים, ג'רפי קיוף ונירון, שחקני הגנה, דסה, גרופר, נחמיאס פיינגולד, שלמה, רביבו וגנדלמן, בהגנה, עוד נחזור לזה. קישור והתקפה, מנור, אבו פני, דן ביטון, גלוך, ג'אבר, ספורי, לוי, אזולאי, קניקובסקי, חלילי, טורג'מן, בריבו, אבדה,
יחזקאל, דין דוד ודור פרץ. חברים, תקשיבו, לפני שנגיע לסגל, אני רוצה קודם כל להתמקד בדברים שרן בן שמעון אמר במסיבת העיתונאים היום, והסתמכתי על וואן. גיל, אתה ערכת את הרעיון שלו שם? אתה העלית? האמת שאת זה ספציפית לא. אז הקרדיט לא לגיל, אלא מי שכתב שם, הסתמכתי ככה על, על מה שרשמו שם. ותקשיבו, אני מאוד אהבתי את הדברים שהוא אמר, כי אני חושב שהוא נגע בנקודות שקצת חסרות לי במה שקשור לנבחרת ישראל הבוגרת. ואמרתי את זה לא פעם בפרקים כאן, בחולה על כדורגל הפודקאסט, וזה עניין ה-DNA של נבחרת ישראל. והוא מדבר על כמה דברים שהוא רוצה לראות מהנבחרת שלו, והוא אומר, הדרישות שלי יהיו גבוהות מאוד, יהיו במבחן הגישה, נרצה לראות כדורגל טוב ונבחרת שקשה לשחק מולה, לבנות זהות לנבחרת ו-DNA של קבוצה שקשה לשחק מולה ושיש לה זהות ברורה לגבי מי שהיא. הוא אומר שיהיו מערכים שונים וגם גישות שונות בכל מערך, אבל אני מאוד אהבתי את העניין הזה שהוא אומר, אני רוצה לייצר DNA של נבחרת ישראל, כי זה לא היה ברור. ואני חושב שיש לנבחרת ישראל DNA שצריך להיות אחיד, שנדע שגם אם אנחנו משחקים נגד איטליה, גם אם אנחנו משחקים נגד אלבניה, סתם דוגמה, אנחנו נדע שיש לנו איזה DNA שמייצג אותנו. אם זה בהנעת כדור, אם זה בלחץ, אם זה בגישה למשחק, אם זה בהנעת כדור, כמובן שלא נוכל לעשות את זה כמו נגד איטליה, כמו נגד סן מרינו, אבל שזה יהיה ברור, מי נבחרת ישראל? גיל, נתחיל איתך. דעתך על מה שרן בן שמעון אמר, וגם מה שפירוש הדברים שלי. תשמע, אני חושב שכל הדברים האלה, וכל המשפטים האלה של DNA וכל זה נחמד. דבר על זה. זה נשמע טוב במסיבות עיתונאים, אבל אני בספק כמה אפשר ליצור DNA בנבחרת ישראל. אנחנו, אתה יודע, כבר רואים שבערך כל שנתיים פה, אין פה כמעט מאמנים שמחזיקים יותר מקדנציה שתיים, אז כל מאמן בא עם הרעיונות שלו ועם השיטות שלו, ופעם משחקים שלושה בלמים, פעם משחקים קמפיין שלם, אומרים שמשחקים קמפיין שלם 4-3-3, וכל פעם זה משהו אחר. אני מאוד מקווה שרן בן שמעון יצליח לעשות את זה, כי ראינו אותו באשדוד כן עושה את זה. זה לא קבוצה, זה נבחרת, זה משהו אחר, יש לו הרבה פחות זמן. אבל זהו, גיל, כי הוא דיבר גם על הדבר הזה, הוא דיבר על זה שכאילו, מהניסיון שלו בנבחרת קפריסין, שהוא לא בקשר עם שחקנים פעם בשלושה, ארבעה חודשים, לאיזה שלושה, ארבעה ימים, והוא הבין שהוא צריך להיות בקשר יומי, בקשר רציף עם השחקנים, דבר איתם, אתה יודע, לנהל איזשהו דו-שיח, וגם כאילו דברים להעביר להם מסרים והכל, אז אהבתי את זה. נכון, גם אני חושב שרואים בהתייחסות שלו לשחקנים איזשהו תהליך עברה ממה שהנבחרת עברה בקמפיינים, מדבר בעיקר על הקמפיין האחרון של אלון חזן ויוסי בניון. גם רן בן שמעון כרגע לא רוצה את ערן זהבי, אפשר להבין גם מקצועית את זה, כי יש לנו שלושה חלוצים שבכושר הרבה יותר טוב, והוא התייחס לזה היום לנקודה הזאת בצורה מאוד מאוד יפה, שהוא אמר שהוא דיבר עם ערן זהבי והוא הסביר לו את זה, וכרגע הוא לא בנבחרת, אבל זה לא אומר שבעתיד הוא לא יהיה בנבחרת, וזה כבר משהו שאתה יודע, שעושה איזשהו שקט לכל המערכת, כי אין מה לעשות, זה ערן זהבי, ושקט בנבחרת זה משהו שהרבה זמן... מה, על פי עיתונאי בכיר בישראל, ערן זהבי כבר פרש מהנבחרת. עזוב אותך, אנחנו... לא צריך להתייחס לכל דבר, אבל... בגדול, עד עכשיו גם הזימונים שלו הם סך הכל בסדר, כאילו אין לי משהו רע להגיד על הסגל, מעבר לזה שיש דברים שגם לא תלויים בו, כי כאילו בוא, אין לנו שחקני הגנה. כן. אז גם אם יהיה לנו, נדבר על זה בהמשך. כן, נגיע על זה. אבל בגדול, יש לו עכשיו קמפיין בליגת האומות שאין עליו לחץ בכלל, זאת אומרת זה קמפיין כמו... אתה יודע, כמו שקבוצה ישראלית באה לליגת האלופות, ואומרת, אוקיי, נגיד תודה על כל גול, על כל איזה, אם נצליח לחלץ איזושהי נקודה או משהו כזה, זה יהיה מדהים, אז זה המצב כרגע, וזה הזמן בדיוק להריץ את השחקנים האלה, ולתת להם ככה להתחשב ברמה באמת הכי גבוהה שיש, צרפת, איטליה ובלגיה, זה אין יותר קשה מזה, נראה לי. אז באמת יש לו זמן עכשיו לבנות בשקט את מה שהוא רוצה לקראת ה...
תיקת מוקדמות המונדיאל שהתחילו, שזה שם, שם זה כבר סיפור אחר, ושם תלוי הגרלה, ולא צריך להרים ידיים מראש. כאילו אפשר גם, שוב, יהיה קשה מאוד, אבל הכל תלוי, הכל תלוי הגרלה, וקבל את טוב. גוני, יכול להיות DNA לנבחרת, לנבחרת ישראל, גרן בן שמעון יכול להצליח במה שהוא אומר? תראה, רן בן שמעון באופן כללי, אני אישית חושב שזה מינוי טוב, שחקנים ששיחקו אצלו אומרים שזה מאמן שמאוד מעריכים אותו כמאמן וכדמות, הוא יכול מאוד להתחבר לשחקנים, שזה משהו שכן חשוב בנבחרת, אולי אפילו יותר מהטקטיקות הסופר מדויקות והשיטות המוקפדות שלא תמיד עובדות. באימון נבחרת באופן כללי יש תמיד איזשהו צורך לאזן בין מצד אחד לבנות שיטה שרצה עם שחקנים שרצים עם איזושהי קבוצה שרצה ביחד לאורך קמפיין או כמה קמפיינים, לעומת ללכת עם השחקנים החמים שבכושר טוב, כי החלונות הבינלאומיים שלך הם בהפרשים של כמה חודשים, ויכול להיות או פציעות או באמת ירידה ועלייה בכושר, שכל פעם אתה תכניס את החלוץ החם או את הבלם היציב או לא משנה, אז צריך למצוא את האיזון הזה. עכשיו, לפי מה שהוא אומר במסיבת עיתונאים שלו, שהוא רוצה לייצר איזשהו סיסטם, איזשהו משהו, כי הרי תוצאות הוא לא יוכל לייצר בקמפיין ליגת האומות הזה, עם כל הכבוד. שזה מצד אחד כן לוקח אותנו לכיוון הזה, מצד שני, פרשת ערן זהבי, נגיד, אז הוא אומר, הדלת עדיין פתוחה. עכשיו, ערן זהבי זה שחקן שאם פתאום, זה לא מופרך שהוא פתאום עכשיו יהיה בספסל שני משחקים, יעלה, ייכנס לקצב, מלך שערים של הליגה, ירצה לחזור, ואז אתה אמרת שהדלת פתוחה, וגם הוא מוכיח את זה, אין לך ברירה בעצם אלא להחזיר את ערן זהבי לנבחרת. וערן זהבי זה פרסונה, זה איך זה משפיע על שאר השחקנים, על חדר ההלבשה, על חלוצים כמו... אז תגנון המשחק, אתה יודע, אם הוא רוצה עכשיו איזה נבחרת לוחצת, רצה בטירוף, משתגעת, יוצאת למעברים, ערן זהבי זה פחות יבוא לידי ביטוי. אז בדיוק, אז הוא יצטרך לעשות, הוא עכשיו, בוא נגיד, בתור התחלה ובתור מסיבת עיתונאים, עושה מה שצריך לעשות, משקיט את כל המערכת מכל הכיוונים, שזה גם משהו חשוב אחרי כל בלגן חזן בניון. נראה בהמשך באמת אם הוא ילך על איזושהי שיטה, ואם הוא ימשיך לרוץ עם שחקנים שלא שעובדים שיטה, מסוים אותו שבאמת הוא יראה מה קורה בליגה או בליגות, יש לנו עכשיו הרבה ליגיונרים שיחסית מצליחים, ולפי זה להתאים את עצמו בהרכב, אז יהיה מעניין לראות מה הוא יעשה מהבחינה הזאת, וזה... זה באמת אחד הדברים שאפשר לצפות מהקמפיין הזה, לראות איך הוא מתנהל עם שחקנים, עם זימונים, עם חילופים, איך הוא מנהל משחק, איך השחקנים רואים אותו, נטו מהעניין הזה, וזה לא כל כך משנה אם נשחות אחד-אחד הרואי, או שנחטוף רביעייה. מה שצריך זה בעיקר לראות אותו כמאמן, הוא שיחק, היו לו איזה שני משחקי ידידות עם סגל שאריות, כל מה שנשאר שלא היה באולימפיאדה או בטורנירים כאלה ואחרים, אבל יהיה מעניין לראות אותו כמאמן בקמפיין הזה, וזהו, וגם מבחינתם של השחקנים, עוד יהיו הרבה דברים מעניינים לראות משחקנים אינדיבידואליים. קודם כל גם אחרי הרבה זמן, רק אני רוצה להוסיף, בקטנה יוסי, שנייה, שאחרי הרבה זמן באמת אין איזשהו רעש סביב, אתה יודע, אנחנו רגילים כבר כל פעם שיש זימון לנבחרת, שיש פרסום של סגל נבחרת, אנחנו רגילים לשמוע, למה זה לא נמצא, ולמה זה לא נמצא, ואיך זה כן וזה לא, אני חושב שהפעם דווקא פחות, אני חושב שהפעם ממה שיש לו, רן בן שמעון סך הכל בחר סגל, אני לא יודע להגיד טוב, כן, ביחס לאתגרים שיש לנו, ביחס ליריבות, אבל זה מה שיש, כאילו, בגדול. רגע, אז מישהו חסר לך, נגיד? בכל זאת? אם מישהו חסר לי... הייתי אולי חושב על הדיונה במקום דן ביטון נגיד, אבל אני יכול להבין גם את הבחירה בדן ביטון כשחקן שאתה יודע, יכול לעלות במצבים הנייחים, ורגל שמאל שלו יכול גם לעשות דברים יפים, וגם סרקו במכבי תל אביב בדקות שהוא מקבל גם עושה דברים יפים, אבל אני חושב שמבחינת, שוב, מבחינת הגנה, דבר על זה מתח בהמשך טיפה יותר, אבל המצב הוא קטסטרופה, כאילו אין, כן. זה הגנה שבאמת מפחיד הרגע שצריך לעלות מול נבחרות כמו בלגיה, איטליה וצרפת, עם הגנה כזאת, כרגע בלגיה ואיטליה בסבב הזה, מקווה שעד צרפת גם יחזרו לקשירות עוד שחקנים, אבל זה נראה בכלל לא טוב, גם בקישור, אתה יודע,
יש לך קשר אחורי, קשר אחורי טבעי אחד נגיד, שזה נטע לוי, שהוא גם לא כל כך בכושר, לא כל כך משחק ביפן, אז גם בקישור נגיד הייתי פותח עם דור פרץ ואבו פני, שאף אחד מהם לא קשר אחורי קלאסי, כן, אבו פני רק קצת שהוא יודע לעשות את זה, דור פרץ זה קרס לגמרי כשהוא שיחק שם נגד איסלנד, אבל גם הקישור הוא לא הכי אידיאלי, ואני חושב שדווקא, במשחקים האלה, רן צריך ללכת עם השחקנים שבאמת בכושר טוב, זאת אומרת אפילו נגיד מנור סולומון לצורך העניין, אנחנו המון המון זמן לא ראינו אותו משחק, הוא שיחק קצת משחקי הכנה בטוטנהאם, הבנתי שגם לא היה הכי חד, לא נראה הכי בכושר, ענן חלילי, לא כל כך מקבל דקות בקריאה, במקרה הזה, אתה יודע, שחקנים כמו גנדלמן, שנראה מדהים, ושחקן כמו גלוך, ואפילו סגיב יחזקאל, אתה יודע, שמכבי תל אביב, הוא נכנס מהר מאוד לעניינים, ושחקן שגם בהופעות האחרונות שלו בנבחרת היה מעולה. שהוא נרשם בסגל, בקישור ובהתקפה, ולא כמגן ימין, שאני מניח שאלי דסה ימשיך שם, אה? אני חושב שסגיב יחזקאל, אני חושב שהוא עבר את הקטע הזה של מגן ימני, כאילו זה היה משהו ש... זה היה מהלך טוב מאוד של ברדה בזמנו שהחיה לו את הקריירה, אני חושב שהוא שחקן התקפה מעולה, הוא צבר את הביטחון שלו דרך מלמטה מה שנקרא, דרך העמדה הזאת, שפחות היה עליו גם את הלחץ של המספרים כשחקן התקפה והכל, בטורקיה הוא היה שחקן כנף לכל דבר, יש לו מספרים מדהימים, הוא יודע להצטרף, הוא יודע שתי רגליים, לסיים הרחבה, יש לו את כל היכולות של שחקן התקפה, לדעתי, כרגע, אני לגמרי הולך איתו בצד ימין, והאמת שגם שלושה חלוצים שבכושר מעולה שלושתם, זאת אומרת, גם טייב אריבו, גם דין דוד, וגם דור תורג'מן, שלושתם בכושר מעולה, שלושתם משחקים, אני אישית, הכי מחזיק בשלישייה הזאת מדין דוד, שהוא גם הכי הוכיח שהוא יודע להתמודד ולכבוש מול הגנות ברמות גבוהות של אירופה, עשה את זה בליגת האלופות, עשה את זה בליגה האירופית, בקונפרנס, אני חושב שהגיע הזמן שהלכו עליו, שרן גם הכיר אותו טוב מהתקופה שלו באשדוד, שילך עליו, שייתן לו את הביטחון, אבל יש לו שתי אופציות לא פחות טובות מהספסל. נכון. רק אני אסגור לכם את עניין ה-DNA והכל, אני חושב שמאמן נבחרת או מאמן בכלל צריך לדעת את הכלים שיש לו, ויש לנו נבחרת, אנחנו שחקנים שהם טכניים, שאנחנו ראינו גם שאפשר לייצר איזה נבחרת ולבחור שחקנים שהם לוחצים, אני כל הזמן חוזר לנבחרות של אופיר חיים, אבל אני מאוד אהבתי את הגישה הזאת של אנחנו באים לנצח, כאילו אנחנו באים גם נגד איטליה וגם נגד צרפת, אנגליה, סליחה, אנחנו באים לנצח, כאילו, והוא גם מדבר על זה רן בן שמעון, אבל זה תמיד תהיה שפת גוף חיובית ואומץ, ואני חושב שבאמת כאילו צריך לייצר איזה נבחרת שאנחנו באים, אנחנו בטוחים בעצמנו, אנחנו באים לשחק כדורגל חיובי וטוב, אנחנו כמובן נתאים את עצמנו. השאלה אם אתה יכול תמיד לנצח בדרך שלך, בדרך שאתה קבעת, כאילו, או שאתה צריך להתאים את עצמך לפעמים. אתה לא יכול לעבור לשחק עכשיו מול צרפת, להגיד, אני בא לשחק כדורגל. נכון, אני יודע, אבל גם הוא אומר, אבל הוא גם אומר, הוא אומר שאנחנו באמת, אנחנו נסתכל קודם כל על עצמנו, אנחנו נדע את החוזקות שלנו, וגם נתאים את עצמנו ליריבות, אבל נדע מה אנחנו שווים, ומה אנחנו רוצים לעשות, אני אהבתי את זה, ואני מאוד חיובי, ומאוד אהבתי את הדברים, אני מאוד מחבב את רן בן שמעון, אז אני רוצה שהוא יצליח. טוב, בואו נדבר על, על מה שאנחנו, על הבעיה המרכזית, וזה באמת מצוקת שחקני ההגנה שלנו, בדגש על הבלמים כמובן, ואפשר להבין את הדלילות בעמדה הזאת, גולדברג וויטור פצועים, למקין גם היה פצוע לא קשיר, לא כל כך משחק, גנדלמן שנמצא בכושר אדיר, וגם מפקיע ונראה פנטסטי בקישור בגנט, כנראה ישחק בלם, לא יודע באיזה מערכות, אני רוצה שנגיע לזה, עכשיו, זו נראית החלטה קצת אולי לא תמוע, אבל בגדול את מי תשים, יש לך את נחמיאס, יש לך את רס שלמה, אבל, ותקשיבו, העניין הזה של הבלמים, זה מתקשר לי לאיזו שיחה שהייתה לי עם אמא, לילד בן 10 וחצי השבוע, ראיתי אותה באיזו סיטואציה מסוימת, והיא התייצאה איתי, ראיתה שאני מאמן כדורגל והכל,
והיא חשבה להעביר את הילד שלה ממחלקת נוער לאיזה אחת מחלקות הנוער במרכז. ובאחת הקבוצות שם אמרו לה שכנראה ישימו את הילד כמגן, והוא בעיקר שחקן התקפה, שחקן כנף, כי יש להם חוסר בעמדה, אז היא קצת התבאסה וגם קצת הילד התבאס, אתם יודעים, מה עכשיו הגנה וזה יעשה, הוא יותר טוב שם בהתקפה, ואני חושב שזה בעצם מתמצת את הבעיה שלנו, שאנחנו מקדשים קודם כל את ההתקפה, את השחקנים הדריבליסטיים האלה, קודם כל טוב, שמים שם את כל המוכשרים בהתקפה, ומי שפחות מוכשר או מי שפחות טוב כזה, או לא יודע מה, או לא... הוא יכול להתבלט יותר בהגנה, שמים אותו בהגנה כי זה ברירת מחדל. וזה מתקשר לחוסר המקצוענות שם בגילאים האלה, על הפיתוח, הלקוי של שחקני הגנה, או זה שמלך התחילה, אנחנו לא כל כך שמים דגש על משחק הגנה או משהו כזה. ואני חושב שבסוף אנחנו מגיעים לגיל 18, 19, 20. אין לנו פה בשחקני הגנה שאתה יכול להסתמך עליהם. ובסוף אתה מגיע לנבחרת בוגרת, ומי תשים בהגנה? וזה מבאס אותי, כי היה לנו גיל אולי זוכר קצת יותר, רוגוני, היה לנו טל בן חיים, אריק בנאדו, שמעון גרשון, הברומרים היו לנו, מאז טל בן חיים, לא היה פה אף בלם ברמה אירופית, כאילו לא היה פה אף בלם שהתקרב לעשות קריירה אירופית. אתה מבין, זה משהו מטורף. לא, אחי, הוא הגיע לצ'לסי, אולי זה היה אובר-ריצ'ינג או משהו כזה, אבל בן אדם הגיע לצ'לסי. עזוב, אני לא אפילו, אני לא מחפש אפילו בלם בצ'לסי, אתה יודע, מצידי שיהיה בלם, אתה יודע, שיעשה קריירה אירופית מכובדת. דקל קיינן היה. זהו, אין לנו דבר כזה, וזה בעיניי, זה מחדל פשוט עצום, של כל מי שלוקח חלק באימון ילדים, באימון נוער, לא יכול להיות שאנחנו מגיעים שאתה מסתכל מכל השנתונים שיש, וכל כך הרבה ילדים שמשחקים כדורגל, ואתה אומר, יש לך פה שני הבאים הראשונים של הנבחרת שלך, שעליהם בנויה כל ההגנה, זה בכלל אחד שהוא רק בגיל 27 הפך להיות בלם, והשני שהוא בכלל פורטוגלי, זאת אומרת, הוא בכלל, הוא לא מפה. אתה מבין כאילו כמה המצב שלך עצוב, ואני לא יודע, אני לא יודע מאיפה זה בא, אולי זה את הסיבות שאתה אומר ששחקנים ש... לא רוצים לשחק בהגנה, אני אף פעם לא הבנתי למה זה פחיתות כבוד להיות שחקן הגנה, היום אתה יכול למקסם קריירה בצורה אפילו הרבה יותר טובה משחקן התקפה, זה משהו גם שאתה יכול, זה משהו שמעבר לכישרון, אתה יכול לעבוד עליו, אתה יכול לעבוד על העוצמות הפיזיות שלך, אתה יכול לעבוד על המיקום שלך, אתה יכול להפוך להיות שחקן הגנה הרבה יותר טוב עם עבודה קשה, מה שלא תמיד, אתה לא תהיה העשר הכי טוב בעולם אם אין לך כישרון, אבל אתה רואה את טל בן חיים שהצליח להגיע לאן שהוא הגיע עם עבודה קשה, ולעשות קריירה מדהימה. אז לא מבין את ההורים שמבחינתם זה פחיתות כבוד שהילד יהיה שחקן הגנה, אבל המצב הזה הוא פשוט עזוי, כאילו, רבא, קחו ילדים שאתם רואים שהם מוכשרים, אל תפכו אותם ישר לחלוצים, אם אתם רואים ילד שהוא גבוה, שהוא נתונים טובים וגם יש לו טכניקה טובה עם הכדור, שזה היום מצרך שהוא קריטי לבלמים, תנסו לראות אם יש לו פוטנציאל לבלם, כאילו, תנסו לאתר את השחקנים האלה. אז עוד גיל, בגילאים האלה הם צריכים לדעת לשחק כדורגל, אז לא נורא אם ישחקו גם כקשר, גם כבלם, גם כתודה, ישנו את העמדות, ובסוף מכל זה בגיל 15-16, אז אתה יודע שאתה ממצא את היכולות שלך בעמדה מסוימת, אז תהיה בלם, הכל בסדר, לא יקרה כלום, אבל גם תפתח אותם, תלמד אותם. זה יופי, זה חייב להיות הפרויקט הבא של הכדורגל הישראלי, של בוני גינסבורג, ולא יודע מי שאיתו שמה. יש את המרכזי פיתוח, זה יכול להיות הפרויקט. יש שם אנשים טובים, אני מכיר אותם אישית, וגם האיתור של השחקנים, וגם האימון שלהם, אמור להיות כזה מוכפר. בשורה התחתונה אני אומר, גם אם יהיו לנו עכשיו עוד 10 אוסקר גלוך ועוד 20 חלילי, אם אנחנו נגיע עם הגנה כזאת, אנחנו לא נגיע לשום מקום. אין סיכוי, אתה מבין? זה כמו השאלות בטוויטר, אם אתה שם את אמבפה במכבי פתח תקווה, אתה מבין, זה ככה, כאילו, אוקיי, יש לנו את הכישרונות האלה בהתקפה, אנחנו כן מצליחים לתת את הכישרונות האלה, אבל בסוף אתה כדי לצמצם פערים, אתה חייב את שחקני הגנה האלה, אתה ראית נבחרות ביורו, סלובקיה וסלובניה, וזה נבחרות שבאו עם בלמים מאוד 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 טובים. זאת אומרת, סלובקיה... אז אני באמת חשבתי למקין שיכול להתפתח להיות בלם נהדר.
כאילו גם מבחינה פיזית, גם מבחינה טכנית, אני מאוד אוהב את אור ישראל, אני לא יודע, אני מקווה שיהיו כמה בלמים שהם, כאילו עוד קצת לתת להם פוש והכוונה, ואולי התפתחו. אני גם חושב שיש נטייה, אני לא יודע אם להגיד בעולם, אבל בארץ נורא לקדש את הדריבל, ואת הביתה לשער, ואת המסירה, וככה, שכל ילד שחולם, אז הוא חולם להיות מסי, וכל אבא של ילד שדוחף אותו לשחק, אז דוחף אותו להיות מספר 10, או חלוץ, וכאילו, אני זוכר, אני אמנם לא שיחקתי באף קבוצה, באופן רציני, אני זוכר שהיו לי חברים שהיו משחקים, שכזה תמיד, מישהו שהוא שחקן, אז הוא כשמשחקים בחבר'ה הוא הכי טוב, ואומרים, וואו, בונה, הוא מדהים, הוא זה, מה, איפה, באיזה עמדה אתה משחק בקבוצה, הוא אומר, אני מגן. כאילו מי שפחות טוב אז הוא מגן, והוא פחות טוב אז הוא בלם, אז הם מגיעים לבוגרים, ובלם זה מי שלא היה מספיק טוב, לא לעשר ולא לחלוץ, ולא לקשר ולא למגן. אז אתה נשאר עם השאריות, במקום לחנך. עכשיו, אמנם עכשיו בארץ אנחנו באיזשהו שפל מבחינת הבלמים, שאין איזושהי דוגמה טובה לבלם שהוא כוכב ואוברסייג באירופה, אבל בעולם אני חושב שהמגמה היא הפוכה. ון דייק ורודיגר, שחקנים שהם סופרסטארים, הם לא רק עומדים בשקט ונותנים שקט לחלוצים לעשות מה שהם עושים. הם, הגליץ' או החטיפה שלהם, הם יכולים להיות הייליין בפני עצמו. מספיק לראות כאילו את הסכומים שבלמים נמכרים פה בשוק, כאילו בלמים פה נמכרו ב-100 מיליון יורו כמו כלום. זאת אומרת, תראה את פפ כמה בלמים הוא קנה בסיטי, זה מצרך מאוד מאוד חשוב עכשיו. כן. נכון מאוד, אז גם בעצם העמדה הזאת עוברת איזשהו תהליך, כל קבוצה עכשיו רוצה בלם שיודע להוביל כדור ולקחת אותו לקישור, כל קבוצה רוצה שבצד שמאל יהיה לבלם עם רגל שמאל, כדי שהוא יוכל להניע את הכדור על הצד הזה של המגרש, זה עמדה מאוד חשובה וצריך ללמד שחקנים להיות בלמים ולאתר כישרונות של הוא יש לו את הנתונים להיות בלם טוב, הוא גבוה, הוא יודע לנגוח, הוא מבין איפה הוא נמצא, ולאתר את זה מגיל צעיר, ולא לנקז לשם את כל מי שלא היה מספיק טוב לעמדות האחרות. אני מאוד מקווה שזה גם ישתנה, כאילו יש לנו כל מיני תהליכים בכדורגל הישראלי, של לאט לאט פתאום מכניסים אנליסטים, פתאום מכניסים מאמני בנייה גופנית, ודברים כאלה וזה, אז גם דגש על משחק הגנה, ובניית שחקנים גם מגיל צעיר, והתנסות בעמדות כאלה ואחרות, קווה לטוב, וקווה לטוב גם במשחקים. קצת על היריבות, בלגיה ואיטליה מגיעות באותו מצב, אחרי יורו מעשה והפסד בשמינית הגמר. בלגיה מחר, על פי הפרסומים, דומיניק טדסקו יפרסם את הסגל, קורטואה פרש מהנבחרת בעקבות סכסוך עם המאמן. לוקאקו לא עדיין לא פתח את העונה, דה בריינה גם חושש מה הם עושים, אז לא בטוח אם יהיו זמן, אבל נבחרת אדירה, דוקו, אופנדה, טילמנס, אוננה ואחרים. באמת, כשאתה מסתכל על הנבחרת שלה, על הסגל שלה, גם הם שם עם קישור והתקפה אדירים, ובלמים ושוער אולי פחות. איטליה, לוציאנו ספלטי, יפרסם גם מחר ומחרתיים על פי הפרסומית הסגל. יהיו כמה ניפויים מהסגל שהיה ביורו, ג'ורג'יניו, מנצ'יני. סמואל ריצ'י מטורינו ומנואל קוטל, ממה שקראתי ככה, עשויים לקבל את הזימון, אפילו תונאלי שחזר. אתה אמור לקבל זימון, יוסי? מי? כל אף שם? כי איזה אמור לקבל זימון? אמרו, לא בטוח, לא בטוח. כן, הוא לא... אפילו תונאלי, שמעתי את השם, חזר סוף סוף עם ניוקאסל. גיל, משהו עליהן, על הנבחרות ממש בקצרה? טוב, בגדול שתי נבחרות שמאוד מאוד מאוד יחזרו ביורו, בעיקר איטליה, לא ראינו ממנה יותר מדי כדורגל, דור שהוא די בשפל, אין המון שחקני התקפה טובים, בוא נגיד שאנחנו לא מקבלים את איטליה האימתנית שלפני 3 שנים ביורו, שונה לגמרי, בלגיה נבחרת שנמצאת ממש בתהליך של מעבר, כאילו יש שם כמה שחקנים צעירים מאוד טובים, שאני כבר לא יודע אם יקבלו את הקרדיט עכשיו, למשל סמואל בונגלה, מיובנטוס, שפתאום התגלה שחקן כנף מטורף, כאילו משום מקום. מה יש לו על העמדה שמה את טרוסארד ודוקו, וכאילו, זהו, זה לא יודע, כמו ישראל. כן, יהיה מעניין לראות, אבל שוב, כמובן, שזה נבחרות
אם אתה משווה אותם לישראל, נבחרות אדירות, כאילו אין לנו באמת סיכוי כנראה להוציא שם משהו, אולי זה תיקו נגד איטליה, לא יודע. לך תדע, זה באמת איטליה, אני אומר, זה עוד איכשהו הסיכוי שלנו להפתיע בבית הזה עם איזה נקודה. גוני? כן, אז גיל דיבר על בלגיה, שהם בטורנירים האחרונים מאוד מאכזבים, ונראים לא מאורגנים ולא מאומנים, וסכסוכים עם עצמם ובלגן. מוקדמות וכאלה הם בדרך כלל טיל. לוקאקו משחק, לא משחק בקבוצות שלו, לא משנה באיזה שפל הוא. מוקדמות עם בלגיה, הוא החלוץ הכי טוב בהיסטוריה. הוא באמת כמויות שערים מטורפות, ותעמיד אותו מול עידן נחמיאס ורז שלמה, אני לא רוצה לדעת מה יקרה. Yeah, זה הקטע שיש להם, אם לא לוקאקו, אז אופנדה, ובאמת כאילו חלק התקפי שכאילו קטלני. טוב, בקצרה, ההרכב שלכם למשחק הראשון נגד בלגיה, גיל, קנאל, תתחיל אתה. טוב, באמת כתבתי אותו, רגע, אני אגיד לך לא, אותו. לא מצאת. לא, הנה זה פה, זה פה. טוב, אז אני הולך בשער עם יואב גרפי, זה גרפי, כן? הוא ככה דורש. באמת? כן, זה בלי הצ'וקצ'יק למעלה. זה גרפי, אז אני הולך עם גרפי בשער, אני חושב שהוא בשער מבין השוערים קיוף ונירון, הוא השוער שאני הכי סומך עליו, אני פותח ב-4-2-3-1, עם פיינגולד מגן ימני, רז שלמה ועידן נחמיאס בלמים, רוי רביבו מגן שמאלי, בקישור אני שם את דור פרץ ואבו פני, יחזקאל כנף ימין, גנדלמן מספר 10 חלוץ שני כזה, כמו העמדה שהוא משחק עכשיו בגנט, גלוך בצד, תקרא לזה כנף, פותח יותר עם נטייה שמאלה, ודין דוד בחוד. אני חושב שהרבה אומרים שאולי כדאי לפתוח בשלושה בלמים, כי יודע, בכל זאת אנחנו משחקים לנבחרות אדירות, וגם כי אין לנו בלמים. אז אני חושב שדווקא בגלל שאין לך בלמים, אל תנסה עכשיו להמציא בלם, כי ראינו שזה לא עובד, זה לא מתמטיקה שאוקיי, עכשיו תוסיף בלם, אז אתה בהכרח תהיה פחות חשוף מאחורה. אוקיי, זה גם הרבה מקור לטעויות, ראינו את זה בקמפיין של האוסטרים, שאני כאילו מאוד אהבתי את הקמפיינים של האוסטרים, כן, מבחינת הכדורגל, אבל מבחינה הגנתית הם היו מזעזעים, זאת אומרת, כל התקפה של היריבה הגיעו למצב ודאי של שער, אנחנו בעצמנו סידרנו גולים ומצבים לנבחרות, אז ככה ששלושה בלמים זה לא בהכרח פותר לך עכשיו את כל הבעיות שיש לך בהגנה. אם יש לך שני בלמים טבעיים, צחק איתם, צחק עם קשרים אחוריים שיעזרו להם, עם מגנים שיחפו עליהם, וזה בעיניי, זה לא ישנה את התוצאה בעיניי נגד איטליה או בלגיה, הדבר הזה. אז בעיניי 4-2-3-1, כמו שאמרתי, שלכם. גוני. אוקיי, אז לי יש הרכב שונה לגמרי. דרך אגב, לפני שאני אגיד השוער, אולי אחד הזימונים היותר מוזרים שלא זומנו זה ניב אליאסי. עומר נירון כן זומן ואליאסי לא, אמנם... לא, הוא פצוע אני חושב עדיין, הוא לא פצוע? הוא משחק אחרון פתח בבאר שבע, אליאסי. הוא פתח? אוקיי, לא, אוקיי, הוא לא שיחק באולימפית בגלל פציעה, אז אוקיי, סבבה. אז נירון שיחק באולימפית כי אליאסי היה פצוע, אמנם היה מצוין, עשה טורניר טוב, אבל אליאסי כבר משחק בוגרים הרבה זמן, וגם טורניר טוב זה נחמד, אבל ראינו את אותו סרט בדיוק עם תומר צרפתי במונדיאליטו, גם שוער עשה טורניר טוב, קיבל דקות בוגרים גם בנתניה, וזה לא היה זה, אז נראה לי קצת מוזר, אבל בכל מקרה, אני אפתח בשער עם שריף קיוף, בלמים, גנדלמן, עם כמה שהוא טוב בקישור, אני אעדיף אותו, את היציבות שלו כבלם, ולידו את רז שלמה, מגן ימני אלי דסה, מגן שמאלי רוי רביבו, בקישור, דור פרץ ואבו פני במרכז השדה, גלוך כקשר התקפי, סולומון בימין, חלילי בשמאל, וטי בריבו כחלוץ, כאן גם בתקופה מצוינת ב-MLS וגם בגביע הליגות שם. הרכב שהוא כאילו קצת יותר obvious משל גיל, אולי הרכב שבפיפה אוברול שלו, זה שחקנים עם ניקודים יותר גבוהים. אז אני הלכתי לשחקנים שבכושר הכי טוב מבחינתי. אז כן, לא, יש הרבה סיכנים. לא בדבר אחת צריך הכי טובים.
יש הרבה סימני שאלה בהרכב שלי, סולומון, חלייני, שלא לא יודע בדיוק באיזה כושר הם, אבל לדעתי זה הרכב שיכול למצות את עצמו יותר טוב ביום נתון מול בלגיה. טוב, אני אבטר על הרכב שלי כי אין לנו זמן, ונבוא חברים לנושא הבא, מנור סולומון בלידס, עובר מטוטנאם בהשאלה לעונה אחת ללא אופציית רכישה, הוא מגיע אחרי שנתיים לא פשוטות, בשנה הראשונה בפולם, לפני שתי עונות, 22-23, הוא נפצע כבר בהתחלה והחמיץ לא פחות מ-147 ימים ו-17 משחקים, הוא חזר באמצע העונה והיה נהדר. הוא הגיע לטוטנאם בעונה שעברה, ובאמת ההתחלה הייתה מאוד מבטיחה, היה לו צמד בישולים נגד ברנלי, טוטנאם לא הפסידה, ואז הוא נפצע, בתחילת אוקטובר והחמיץ את כל העונה 276 ימים ו-33 משחקים, היה לו סיבוך שם עם התפירה של המיניסקוס, תפו לו פעם שנייה, אני יודע שבטוטנאם גם התקשו להבין מה קרה לו שם, והוא חיפש כל מיני ככה דברים ופתרונות, בסופו של דבר הוא כן חזר לעצמו פחות או יותר, התחיל את הקדם עונה עם טוטנאם, הייתה לו הצעה מחטאפה, היה דיבור על אייאקס, מיכאל וינצדט, לא יודע, זה זרק מרסי איכשהו, לא יודע מאיפה הוא הביא את זה, סתם אולי איזה, אולי wishful thinking. wishful thinking. כן, אני אמרתי כאילו, לך על זה אם היה לו זה, בסוף הוא בחר בלידס, עכשיו, אנשים קצת אולי חשבו טוב, מה הוא יורד עכשיו לצ'מפיונשיפ, ליגה לא פשוטה, חזקה וזה, כאילו, בסוף הוא מגיע לקבוצה, מאוד התקפית ומאוד יציבה. עונה שעברה היא פספסה את העלייה לפרמייר ליג, פסידה 1-0 לסאות'המפטון בגמר, היא קבוצה שמשחקת ב-4-2-3-1, המאמן שלה זה דניאל פארקה, הוא נשאר מהעונה שעברה, אקס בורוסיה מינשן גלדבאך, והיה תקופה ארוכה בנוריץ', היא מחזיקה הרבה בכדור, היא שנייה בצ'מפיונשיפ העונה, עונה שעברה, שנייה, שלישית, סליחה, אחרי סאות'המפטון ולסטר, הייתה הגנה הכי טובה בעונה שעברה, וההתקפה הרביעית הכי טובה, ויש באמת כלים, קבוצה מאוד טובה, יש שם את דניאל ג'יימס, את ניונטו האיטלקי, שאני מאוד אוהב אותו, ברנדון ארנסון, במפורד, איליאן מסיליה, השוער הצרפתי, שאני עדיין מאמין בו, ואני חושב שהוא יכול לפרוץ, וגם קרובה מאוד להחתים קשר יפני מפורטונו דיסלדוף, תנקה, את איזק שמיט, מגן שוויצרי, ואפילו רונלד סאלה, הונגרי, כנף ימין, חלוץ, עשוי להגיע, כלומר, הוא מגיע לקבוצה שהיא אמורה גם להתחרות על העלייה, קבוצה התקפית שמשחקת כדורגל חיובי, ותהיה לו גם תחרות, לא פשוטה, זה לא שעכשיו הולך להיות בנקר בהרכב, כן? אבל תהיה לו תחרות, ואולי גם התחרות, וגם הקבוצה, וגם הכדורגל שהוא התקפי ויוזם, וקבוצה שתשתמש בכלים שלו. עכשיו, אני מאוד שמח שהוא לא בחר בחטאפה עם, איך קוראים לו, בורדלס, האנטי כדורגל הזה, אז כאילו, אני חושב שזו החלטה טובה. גיל, דעתך. אמרת הכל, בסך הכל באמת אני מסכים. אז יאללה, בוא נסגור לעבור לנושא. לא, אבל אם לא, בכל להוסיף משהו, הדבר הכי חשוב מבחינת מנור סולומון, זה לחזור לשחק ולהיות מכדורגל, אוקיי? כשהוא שיחק בטוטנאם, הוא היה טוב. זה לא שהוא לא היה טוב, גם בתחילת העונה שעברה, הוא היה מעולה בדקות שהוא קיבל. הוא הראה שהוא שייך לרמות האלה. הוא שייך לרמות האלה, חד משמעית, זה נדמה תלוי בבריאות שלו וביציבות שלו. הוא צריך לייצר יציבות, אני קצת חושש מזה שהצ'מפיונשיפ זה ליגה שהיא מאוד פיזית, אני מאוד מקווה שהוא לא תהיה לו איזושהי פציעה נוספת, אבל באמת, אם הוא בריא, אין ספק שהוא בא לקבוצה, קודם כל זה חשוב שהוא מגיע לקבוצה שהיא יוזמת, ולא איזושהי קבוצה שאתה יודע, שמשחקת על מתפרצות ומתגוננת, ואתה יודע, חטאפה כזאת, זה בדיוק סוג הקבוצות שאין לו מה לחפש שם, למנור סולומון, אז אם הוא מגיע לקבוצה שהיא באמת התקפית, ואני מבין גם שהשחקן, אין להם באמת שחקן על המשבצת שלו, זאת אומרת, הוא בא באמת ותולים בו... לא, יש את ניונטו, שגם הוא כנף, יכול לשחק גם בצד ימין, כאילו... זהו, באתי דניאל ג'יימס שחק שם בצד ימין, והבנתי שעזב אותה לא שם הכנף שמאל שלהם. סאנפי. לא זוכר את השם שלו.
אבל כן, כן, שעבר עלה ל... כן, אז לכן, אז לכן אני אומר, זה נראה שהם כן בונים עליו, הכי חשוב שוב לחזור לשחק קודם כל, כנראה שמאוד חשוב לו להיות באנגליה, חשוב לו, הוא לא ויתר על הפרמייר ליג. נכון. הוא לא ויתר על הפרמייר ליג, וכשאתה נמצא שם, אז יותר קל לך לחזור לשם, וליצי אוטומטית גם באופן טבעי מועמדת לעלייה, אז אני חושב שסך הכל בחירה נכונה, והלוואי, הלוואי והוא יצליח שם. גוני? כן, היו הרבה ביקורות ששמעתי על זה של מרל, למה שלא ילך לליגה הספרדית, למה לרדת ליגה וזה, זה ליגה קשוחה. עכשיו, המטרה של מנור, חוץ מכמובן לשחק, כמו שגיל אמר, היא לשחק באנגליה. זו תמיד הייתה המטרה שלו, גם לפני שהוא עבר לפולם, והיו לו כל מיני הצעות ועניינים, הוא רצה להגיע לאנגליה, והוא הגיע לאנגליה, וכדי להגיע ולשחק בליגה הראשונה באנגליה, הסיכויים שלך, אם אתה משחק בקבוצה טופ צ'מפיונשיפ, וליצי הקבוצה כרגע המועמדת לעלייה מהצ'מפיונשיפ, יותר מכל אלה שירדו ליגה מהפרמייר ליג, זה הסיכוי הכי גבוה שלך לשחק בפרמייר ליג, לעשות עונה טובה בקבוצת טופ צ'מפיונשיפ, זה בדיוק כמו לעשות עונה טובה בקבוצת אמצע תחתית פרמייר ליג, מבחינת איך שהקבוצות והמועדונים רואים אותך. ובנוסף, ליץ זה לא רק קבוצה, ליץ זה מועדון גדול, לקח חליפויות, הרבה אוהדים, יש שם קהילה, זאת אומרת, הם יעיפו את זה ברשתות, מספיק גול אחד שלו שיעוף, זה לא עכשיו איזה חור בקצה העולם, זה עושה עדים באנגליה, ויראו את זה, וחוץ מזה, אני גם חושב, יש נטייה יותר להתייחס לזה בהחלטות של שחקנים מבוגרים יותר עם משפחות, אבל הוא מושאל לשנה, הוא חוזר לטוטנהאם שנה הבאה, עוד לא יודעים מה יתעשה איתו, אבל הוא מושאל לשנה, העברה הזאת היא, אחרי שהעונה כבר התחילה, הגיוני ממש, הוא גם גר עם הבת זוג שלו בלונדון, הגיוני ממש הוא ירצה להישאר באנגליה, ולא לעבור עכשיו לספרד, אחרי שהעונה כבר התחילה, להתחיל להעביר את הבית שלו לשנה, ואז לחזור בבלגנים כאלה, זה משהו שגם מאוד יכול להשפיע על שחקן, ופתאום איזה גביר שונה, ואוכל שונה, ועיר שונה, והכל זה, החלטה מצוינת שלו לדעתי, וגם אם יהיה לו תחרות בהרכב, זה לדעתי טוב, שלא ישחק, יש המון משחקים בצ'מפיונשיפ, שלא ישחק את הכל, מספיק שהוא יעלה, ייתן את הרגעים שלו, ייתן איזה גול במשחק עלייה או בפלייאוף, וזה מתפוצץ באנגליה, כן. וזה יעלה שלדעתי בצורה ממש טובה. במשפט, למה לא אייקס, גוני? אם היית, כן. אייקס בתקופה לא טובה. כבר העונה, כבר שתי עונות שהן לא כל כך באירוע, אליפויות הולכות לפיינורד ולפסו, ואייקס לא מתמודדת גם. הם מחליפים שם מנהלים ומאמנים, ובלגן, והרכש שחקנים שלהם שהיה כל כך מסודר בתקופת דנח ואוברמרס, בלגן שם, גם השחקנים שם לא בדיוק מצליחים, אייקס לא כל כך מוציאה שחקנים עכשיו בעשרות ומאות מיליוני יורו, זה מועדון מאוד טוב אייקס, אבל שוב, הוא רוצה להישאר על הגלגל הזה של אנגליה, צ'מפיונשיפ זה המקום שלו, ואם כבר לרדת לליגה אחרת שבאה ללכת לקבוצה טובה, אז אייקס היא כרגע לא הקבוצה הכי טובה בהולנד, וגם לא השנייה. מסכים איתך, גיל, אתה מסכים איתו, כן? טוב, גידי ליפקין, ידידך, גיל, פרסם אצלכם השבוע באתר על הכוונה להוציא תוכנית לצמצום שתי הליגות הבכירות בישראל ל-12 קבוצות תוך שנתיים, והקמת ליגה שלישית שתיקרא הליגה הארצית, שתהיה גם מקצוענית עם 12 קבוצות, תקציב המינימום בליגת העל יגדל, סליחה, מ-9 מיליון ל-16 מיליון ללא מחלקות נוער, עוד ענייני אצטדיונים שחייב שיהיה אצטדיון ביתי, ויש שיתוף פעולה בין ההתאחדות למינהלת. גיל, תגובתך בנושא. אני חושב שכל ההצעה הזאת, מתחילתה ועד סופה, זה אסון אחד גדול. עזוב את זה שזה לא ישים, אוקיי? כל הקטע של הסיסמאות האלה של כל קבוצה אצטדיון. ברור שזה האידיאל, ברור שאנחנו רוצים שכל קבוצה יהיה לצעות משלה, אבל מה אתם מצבים? שתוך שנתיים יקימו פה, לא יודע, עוד 7 אצטדיונים? כאילו, אני לא מבין. מי יושבים בהתאחדות לכדורגל, מנותקים לגמרי עם מה שקורה כאילו בממשלה ומהמצב ותקציבים, הם אומרים, אנחנו רוצים אצטדיון לכל קבוצה. זה לא עובד ככה. נגיד עזוב את זה, אבל עזוב את זה. כאילו המטרה שלהם זה שיהיו יותר מפגשים
בין הגדולות, יהיה, אתה יודע, פחות קבוצות שמתקשות כלכלית. אבל זה לא איזושהי המצאה חדשנית, כאילו, המבנה הזה, אנחנו היינו שם, כאילו, היינו בליגה ארצית, היינו עם ליגה ארצית, עם 12 קבוצות, דווקא בשנים האלה, אני חושב שהכדורגל היה הרבה יותר סגור, קבוצות הרבה יותר פחדו, כי לא היה לך את הבטן של הליגה, לא היה לך קבוצות שכאילו אין להם ממש על מה לשחק, ולפעמים דווקא הקבוצות האלה שאין להם על מה לשחק, דווקא זה עושה טוב לליגה, שלא כל קבוצה עכשיו בלחץ של ירידה, כמו שיש כאילו בליגה של 12 קבוצות, זה יצא לך פשוט מצב ששלושת רבעי ליגה עומד לירידה, כאילו זה מה שיהיה. עכשיו, עזוב את זה. גידי רשם בכתבה שהיה, התייעצו עם חברת מחקר חיצונית, והם בדקו יחסית ליגות שהן דומות לנו, שעדיף לנו ככה. זה לא מעניין, יוסי, זה לא מעניין. אנחנו צריכים ללכת על מה שמתאים לכדורגל הישראלי. קודם כל, יש את כל הקטע של ההגבלת זרים. הרי הם רוצים לעלות למספר הישראלים בליגה. זה מאוד חשוב להם, הקטע שישחקו ישראלים. אז מצד אחד, עכשיו מעלים את מספר הזרים, כאילו העלו אותו לשישה. לשישה. ואמרו שהשאיפה בעתיד זה גם להעלות את זה עוד. אז אני אומר, אני מודיע לך כאן ועכשיו, שאם באמת ילכו על המודל הזה של הקטנת ליגה ל-12, לא יעלו את מספר הזרים. כי עכשיו יש לך גם פחות קבוצות, אז יש לך פחות, עוד יותר פחות חשיפה לשחקנים ישראלים בליגת העל. אז אני אומר, להפך תעשו להפך, תגדילו את הליגה ל-16 קבוצות. תעלו את מספר הזרים. ככה כולם מרוצים, גם השחקנים הישראלים, יש לך יותר שחקנים ישראלים שמקבלים במה בליגת העל, וגם הקבוצות הגדולות, נקראות אופציה עכשיו להחתים 8-9 שחקנים זרים, זה יעזור להם המסגרות האירופאיות, זה גם ייקח את הכדורגל הישראלי קדימה. ואתה יודע, כל הקשקושים האלה על קהל ועל קבוצות בלי אוהדים, ומה לעשות שבסוף אתה לא רוצה ליצור פה עכשיו ליגה שהיא ליגה סגורה, זאת לא המטרה. אם קבוצה כמו הפועל חדרה, עם ה-200 מועדים שלה... מקף ירושלים, אתה יודע. כן, עם ה-200 מועדים שלה במשחק מצליחה, שנה אחרי שנה, בתקציב שלה, להעמיד סגל שמספיק טוב וליגת הלב, בזמן הזה הודות לך קבוצות כמו הפועל תל אביב, כמו בני יהודה, כמו הפועל פתח תקווה. בגלל בעיות ניהוליות, בגלל ניהול לא נכון של סגל, של רכש של הכל, אז נכון. אתה יודע, זה שיש להם קהל, זה לא אומר שהם עשו דברים נכון. קהל זה חלק מאוד חשוב, אבל בסוף אנחנו באים לראות כדורגל, אוקיי? ואם כן. קבוצה לא מעמידה סגל מספיק טוב, וקבוצה מספיק טובה, והיא יורדת ליגה, אז מגיעה לרדת ליגה, ואין שום יתרון לקבוצה שיש לה קהל, על פני קבוצה שאין לה קהל. זה לא עובד ככה. וגם היום בליגה הלאומית היום, יש לך קבוצות עם אחלה של קהל, קבוצות שהזכרתי, בני יהודה, הפועל תל אביב, הפועל פתח תקווה, אום אל פחם, אז תחשוב שסך הכל המצב שיבצר לך זה שתוסיף לליגת העל עוד שתי קבוצות, שתיים מהקבוצות האלה שכנראה יעלו, תהיה לך אחלה ליגה, כי נתן לך ליגה כמו עכשיו, עם יותר אופציות לשחקנים ישראלים צעירים, וגם ליותר זרים, אני לא מבין את המהלך הזה, כאילו, אני בכלל לא מבין את המהלך הזה. ואני חושב שהיו צריכים לעשות פה מודל של 16 קבוצות, לעשות את זה כמו בליגה הלאומית, עם פלייאוף, אתה יודע, של מקום 1-8 פלייאוף עליון, 9-16 פלייאוף תחתון, לעשות סיבוב אחד. למרות שאני לא מהחובבים של שיטת הפלייאוף. לא, אני גם, אבל אין לי בעיה גם לסגור את הליגה אחרי 30 מחזורים, אבל אני פשוט יודע שזה לא יקרה, זה לא ישים, כי הם לא ירצו להפסיד כל כך הרבה כסף, כי זה המון כסף, כי עוד מזה... הליגה היא 36 מחזורים, אז זאת אומרת, זה ותר על 6 מחזורים, שזה המון כסף, והקבוצות לא יהיו מוכנות לזה. אז אני אומר, כפתרון שיהיה מקובל על כולם, לדעתי, ליגה של 16, 37 מחזורים, זה מה שאני חושב, אני חושב שהמהלך שהם עושים, זה באמת אסון, זה אסון, והיינו שם, זה לא המצאה חדשה, היינו שם וראינו שזה לא עבד, ולכן שינו. אז מה, אתם חוזרים אחורה? אז בדיוק. זה את האמת אחד הטיעונים של אוהד כהן, סוכן השחקנים, שריאנתי אותו, ובאחד הנושאים דיברנו גם על נושא הגדלת הזרים, כי יש לו איזה מין תוכנית גדולה של איך לשפר את הכדורגל הישראלי, אז אחד הדברים זה הגדלת מספר הזרים, או אפילו ביטול, הגדלת הליגות, מספר הקבוצות, ועוד כל מיני. קודם כל אני מזמין את כולם לצפות או להזין בפרק, זה אחד הפרקים האחרונים,
ואנחנו באמת מדברים על כל הדברים הללו, למה זה, למה לא לחזור למה שלא עבד, וכל הדברים הללו. גוני, דעתך בנושא, בקצרה? אני מודה שכדורגל ישראלי הוא לא בדיוק הנישה שלי, אבל אני גם מתחבר לכל מיני, כמו שגיל אמר, את הטיעון, טיעון הקבוצות עם קהל או בלי קהל, שהוא טיעון מטופש, כי יש לך עכשיו בליגה, אז סבבה, נגיד יש לך את טבריה וקריית שמונה, שהם בלי קהל, נניח, והם השתיים שמקוזזות מהליגה, אז נשארת עם מכבי פתח תקווה, ואשדוד וחדרה וריינה, שמבחינת הרמה הם שם, אז אתה לא באמת עשית שינוי, וגם קהל הוא לא מדד להצלחה, יש לך בגרמניה רד בול לייפציג, קבוצה בלי היסטוריה, בלי קהל, שנועה על ידי כולם, אבל היא מנוהלת נכון, והיא עושה את הדברים טוב, אז היא מייצבת אותם בליגת אלופות, והיא זוכה בגביעים, והיא מתחרה בצמרת, הכל טוב, אין שום חובה שיהיה קהל בכמות מסוימת לקבוצה. עוד טיעון שראיתי ושמעתי כאילו שחוזרים עליו, על למה צריך להקטין, כי יש קבוצות בתחתית שהן במרכאות לא ברמה, שתמיד יש איזה קבוצה שאומרים וכולם מנצחים אותה, או שיש כמה קבוצות שהן לא ברמה, ואומרים אפשר לרדת ליגה, כי יש תמיד קבוצה יותר גרועה. אז תיקח שתי קבוצות כאלה, תוריד אותם, ותישאר עם קבוצה אחת או שתיים שהן ממש לא ברמה של שער הליגה, ואז היורדות יקבלו לך עוד לפני הפלייאוף, אבל אני גם לא מבין למה, כאילו עושים מזה משהו שהוא היום ונורא, חס וחלילה שלא נראה 4-0 או 5-0, כאילו, אם קבוצה מפסידה 4-0, 5-0, אז למכבי חיפה או מכבי תל אביב, אז כאילו לא ברמה. כאילו אנחנו לא רואים תוצאות כאלה בפרמייר ליג כל שבוע ובגרמניה, ומה לעשות, כאילו, פה, בכל דבר בחיים, גם בכדורגל, יש לך היררכיה, יש קבוצות גדולות יותר קטנות, שיותר קשה להן, ויש להן את הסדר גודל שלהן, ואת הקבוצות שנגדן, הן צריכות להביא נקודות. אני לא מצפה מדבריה, במשחק ראשון בליגת העל, תבוא ותנצח בסמי עופר את מכבי חיפה. אז קבלים 4-0. זה תמיד יהיה. כן, אז זה לגיטימי כאילו, זה לא עכשיו סוף העולם. ריינה קיבלו 5-0 במשחק הראשון שלהם בליגת העל ממכבי תל אביב, ואחרי זה שמו פלייאוף עליון. ועונה אחרי זה עשו פלייאוף עליון. אז מה? כאילו, זה לא כלום. אני אסכם את זה כך שתמיד יש איזו תוכנית גרנדיוזית להצלת הכדורגל הישראלי, אבל בסוף מתמקדים אולי באיזה פתרון פלסטר או משהו, או בצעד אחד או שניים. צריך לעשות פה מהפכה, ולא צריך רק לעשות טוב. בוא נקטין את מספר הקבוצות. בוא נגדיל את מספר הזרים. זה צריך להיות ביחד, וצריך להתחיל את השינוי מלמטה, וצריך גם לחייב קבוצות להשקיע במחלקות הנוער. לא יכול להיות שיש קבוצת בוגרים בליגת העל, שמחלקת הנוער שלה מרוסקת, ויש כמה קבוצות כאלו. אז בואו נפתח שחקנים, ולא נסתכל רק על מה שזוהר ובולט על הבוגרים. וזה מעצבן אותי, וצריך לחייב קבוצות. אני אומר, ארגון השחקנים שקם לפני שבועיים, קמו ועמדו לרגליים האחוריות, ואמרו, אנחנו ניתן, על זר אחד צריך הכל, זר אחד שאלו, כן. עמדו על הרגליים האחוריות, ויצאו ומחאות ובלגנים, וואלה, על זה, על הקטנה של ליגה תצאו ותפגינו, לא על זה שמעלים עכשיו עוד זר. אם יקטינו את הליגה בשתי קבוצות, זה יפגע עוד יותר בשחקן הישראלי, מאשר שיעלו עכשיו עוד זר, הרבה יותר. אז כאילו, תבחרו את המלחמות שלכם. זהו. כן, מסכים איתך. טוב, חברים מאיטליה. טוב? גוני, יאללה, גוני, אני מצטער. יובנטוס של גיל קנל ותיאגו מוטה, היא הקבוצה היחידה בסריה, שאחרי שני מחזורים, היא גם ניצחה פעמיים, וגם לא ספגה. שני ניצחונות מרגשים של 3-0, והאוהדים מתמוגגים, איך יכול להיות דבר כזה? דיברתי היום עם אייל כהן, אוהד יובה ואנליסט, שככה אומר שהם כבר צוחקים על הקבוצה, כאילו הם מובילים 1-0, והם רוצים להפקיע עוד, כאילו הכל בסדר, אז יפה. וכאילו גם הכדורגל נראה טוב, שחקנים, הזכרת את טמבן גולה, מקבוצת המילואים וסבונה, כובשים, והגיע הרכש באמת אדיר, דאגלס לואיס, טורם, קבל, ניקו גונזלס עכשיו, פרנסיסקו קונססאו, די גרוגריו, במקום שזני שפרש, נראה אחלה, פייר קלולו, אם אתה זוכר, גיל קנל האגדי מהפרק הראשון שלנו בפיילוט, דיברנו עליו, אתה זוכר? אחלה שחקן. נהדר. וכמו שאמרתי, חלק מהרכש עדיין לא הגיע, חלק קצת פצוע, לא השתלב. לא אמרת את הרכש, אני חסום. כן, טון קומפ מיינרס.
חתם, ג'יידון סנצ'ו אפילו עשוי להגיע כאיזה מחליף לקיאזה. יש עוד מישהו שצריך להגיע, גיל? בינתיים אני לא שומע על עוד איזה משהו משמעותי, חוץ מסנצ'ו. אני חושב שעשינו, זה באמת קיץ מדהים של יובה, כאילו, אם בהתחלה קצת, אתה יודע, הייתי סקפטי לגבי, קצת לגבי ההתקפה, כי לקח זמן עד שבאמת החתימו שחקנים בהתקפה, ותכלס יש שם כל המספרים, חשבתי שהם יפלו על ולחוביץ', אבל פתאום, אתה יודע, פתאום אתה מגלה שחקנים חדשים, פתאום אתה רואה שתיאגו מוטה, הוא לא רואה שמות בכלל, זאת אומרת, הוא הביא דאגלס לואיס מאסטון וילה, שזה היה כאילו באמת אחד הרכש, אולי גולת הכותרת עד ההגעה של קופ מיינרס, והוא לא היה טוב במשחקי ההכנה, והוא לא פותח עכשיו, כאילו, הוא לא משחק, ובאמת, הוא לא רואה שמות, אין אצלו... מה השינוי הגדול בגישה, בדרך, בכדורגל של מוטה? באים שחק כדורגל, באים להחזיק בכדור, באים ליזום, אתה רואה רעיונות, שמע, המשחק נגד ורונה, הוא לא היה מהגדולים עכשיו שלי, כאילו התוצאה אפילו קצת משקרת, כן, זה נגמר 3-0, אבל יובה לא עדנה, זה כדורגל גדול, אבל בכל, אתה רואה שגם שהקבוצה מרוויחה את הכדור, קודם כל אתה רואה משחק לחץ, אתה רואה משחק לחץ אמיתי, הגול הראשון מגיע ממשחק לחץ, כאילו אחרי חטיפה, זה דברים שכמעט ולא היו אצל אלגרי, כאילו גם הלחץ כן. אצל אלגרי היה מאוד מאוד מסורבל ולא מתואם, אז אתה רואה אצל מוטה שזה כן קיים, אתה רואה שהוא קודם כל הבין שהבעיה בקבוצה הזאת זה הכישור, והוא החליף את כל הכישור, הביא גם את טורם, הביא גם את דאגלס לואיס, את קופ מיינרס, שינה לגמרי את כל הכישור, הפך את ילדיז למספר 10, כאילו תרתי משמע, מספר 10 גם על החולצה, גם בתפקיד, הוא עושה את זה פשוט מדהים, שחקן באמת שאני אומר בצער ש... אני לא רואה אותו נשאר עוד הרבה שנים ביובה, לדעתי כאילו זה יגיע לרמות... זה כוכב על, כאילו... כוכב על, זה שחקן שכבר בהופעה הראשונה שלו ביובה, לקח כדור, עבר 3-4 שחקנים כאילו, ונתן שם גול מטורף נגד פרוזינונה, יש לו, הוא לא רואה אף אחד ממנטר, ויובה במשחק האחרון נגד ורונה, זה היה הממוצע גילאים, הכי צעיר שלהם בכל הזמנים, בהרכב, מתחת לגיל 27. זאת אומרת, לא היה שחקן מעל גיל 27 בהרכב, שזה מטורף. וזה לא צעיר מדי, בוא נגיד ככה. כאילו, עוד קבוצות, 24, 25, כאילו, לא, אבל יחסית ליובה, זה מאוד, יובה, אתה לא רגיל שאין לך שחקן, שאין לך איזה בן 30, שאין לך איזה בן 63, פתאום, בהרכב, אתה מבין? יש איזה גם יתרונות של זה, כן, אבל פה אתה רואה, שוב, זה גם שאלה, כאילו, איך לאורך העונה, האם הצליחו לרוץ לאורך עונה, כי תגיד, בעונה שעברה, הצלחנו לרוץ עד סביבות ינואר, פברואר, ראש בראש עם אינטר, ואז הסגל... אתה רואה... הוא מספיק עמוק ומנוסה, והסגל קרס. אבל גם הכדורגל לא היה מספיק טוב. היית מנצח על, אתה יודע, מאיזה גול של בלם, 2-1, 1-0, דוחק, פה אתה רואה כדורגל, אתה רואה קבוצה שבאה לנצח, וואלה, פשוט כיף, כיף לראות את זה, חזרנו לנות ביובה. אליפות, אליפות זה מאיזו מילה גסה? לא, עכשיו עם קופ מיינרס לא, אם אתה שואל אותי לפני זה, עם ההחתמות של קופ מיינרס וקונצסאו. אז בוא ככה במילה אחת, במשפט אחד או שניים עליו, מה הוא מביא לקבוצה? לא כל קופ מיינרס, בעיניי זה השחקן הכי טוב שהיה אפשר להביא בעמדה הזאת, קשר התקפי, הולנדי, מגיע אחרי שנתיים מדהימות באטלנטה, כבש פעמיים דו ספרתי בליגה, זה דברים שהם כאילו, לשחקן בתפקיד שלו זה מדהים, יודע להם מהרחבה, מחוץ לרחבה, לבשל, לכבוש, ומוטה אמר, אני רוצה קשרים, אצלי קשרים, הם צריכים לעשות הכל, זאת אומרת, אין אצלי קשרים שהם עכשיו, הוא רק שש, הוא רק, אצלו קשר, זה, אתה צריך לדעת לעשות הכל, לכבוש, לבשל, לייצר מצבים, לעשות הגנה, ורואים מה החתמות שלו, שהוא מביא את השחקנים האלה, וקופ מיינר זה, מבחינתי גבולת הכותרת, זה שחקן שבכיף יכול לשחק גם בטופ פרמר ליג מבחינתי, שחקן שאני מאוד דולה בו, המון תקוות מאוד גדולות, בעיניי מאוד ישדרג את יובה, יש לדעתי עדיין משהו לא פתור בקטע של חלוץ מחליף לבלחוביץ', שהוא צריך גם לחלוץ תמיד בריא התחרות הזאת,
שיהיה עוד, עוד מישהו שיוצאים ממנו קצת יותר, אבל סך הכל עד עכשיו, מה אני אגיד לך, לא רוצה להיות יותר מדי אופטימי, אבל העיקר שאנחנו חזרנו ליהנות מכדורגל ביובנטוס. יש לציין שקופ מיינרס החמיץ את היורו בגלל פציעה, וחבל, כי הוא ודיונג היו יכולים להוסיף הרבה להולנד, ואולי היו גם מגיעים עוד שלב גבוה. מילאן של גוני מהצד השני פתחה לו טוב, תיקו ביתי 2-2 מול טורינו, עם שער מצמק של מורטה דקה 89, ושוויון שלו כפור בדקה 95, והפסד 2-1 בחוץ לפרמה, וגם היה רכש נחמד בקיץ, מורטה, יוסף אופנה, פבלוביץ', אמרסון רויאל, בסדר נגיד, כן, אבל דניאל פונסקה הגיע מיימן, כאילו לאיזה עונה ציפיתם גוני? כאילו לא ל-2-1 נגד פרמה הפסד. בטוח לא לפתיחה הזאת, כשאתה אומר לא פתחה טוב, זה הפתיחה הכי גרועה מזה 12 שנים, עם טקו והפסד, שגם את הטקו עוד שחטנו אותו, שחזרנו מ-2-0 ל-2-2 שם מדקה 89 ומעלה. הגיע מאמן חדש, פאולו פונסקה, אחרי שפיולי שהביא את האליפות. פאולו, אמרתי דניאל, כן, לא משנה. אז אחרי שפיולי שהביא את האליפות, וחצי גמר ליגת אלופות, עונה שעברה לא טובה, הלך הביתה, סיים בדוב, לא פיתרו אותו באמצע עונה, בכל זאת היה עליו כבוד, והביאו את פונסקה, שזה לא שם, זה לא איזה שם מפוצץ, במיוחד לקבוצה שכבר זכתה באליפות עם המאמן הקודם שלה, וזה לא שמילאן זוכה באליפות כל יום, כן, זה אליפות ראשונה אחרי 11 שנה היה, ואני בליבי קיוויתי לשם יותר רציני לעמדת המאמן, אבל עם זאת אני עדיין לא נלחץ מהפתיחה הגרועה, כמו שאמרת, הליגה האיטלקית בבלגן, זה שיש רק קבוצה אחת שניצחה 2-2 בשני המחזורים הראשונים, זה נתון מטורף. ושזה יובה. ושזה יובנטוס. זה באמת בלגן כל הליגה, אז בעצם מילאן עשתה הרבה שינויים שהתחילו כבר בעונה שעברה. כבר בעונה שעברה הגיע קריסטיאן פוליסיק שנהיה שחקן משמעותי, הגיעו לופטוס צ'יק וריינדרס, בעצם כל הקישור שם הוחלף פחות או יותר, גם בעונה הזאת ג'ירו, שהרבה שנים היה חלוץ היציב, עזב ומורטה הגיע להחליף אותו, מורטה במשחק הראשון עלה מהספסל, שם שער ונפצע, ספיק את כל התהליך בכמה דקות, אז מורטה עכשיו פצוע, ומילה נשארה בעצם לעמדת החלוץ עם לוקה יוביץ' ונועה אוקפור, שבעצם הם שני המחליפים של ג'ירו בעונה הקודמת. עכשיו יש שמועות על זה שהיא מנסה להביא את תמי אברהם מרומא, בעצם כדי למלא את העמדה הזאת שפתאום נפתחה לה, וגם הרכש היה בעיקר סתימת חורים, ולהשלים את מה שהתחיל להיבנות שנה שעברה, בעצם להחליף, לא לגמרי, אבל להחליף את כל הקבוצה הזאת שהייתה, חוץ מהשלד היציב של מניאן בשאר, תאו הרננדז, רפאל לאו, שזה בעצם השלד היציב, שעצם זה שאף אחד מהם לא עזב, זה גם הישג מבחינת מילה. לא, יכול להיות שברסה לוקחת אותו, מעטלתי את זה, כאילו מהלך אחד, אני אישית פחות, אני א' פחות מאמין שלאו יעזוב בקיץ הזה, ואם כן, אז הוא יעזוב לקבוצה שיכולה לשלם כסף על שחקנים, ולעשות רכש ואת כל הדברים האלה, וכל עוד השלד נשאר, שזה מה שחשוב במילן, זה השלד שמחזיק את מילן, הרכש הוא באמת לסתום את שאר החורים ולמלא, אז הגיע פבלוביץ' לעמדת הבלם, והגיע פופנה שעוד לא שיחק לעמדת הקשר האחורי, ואמרסון רויאל לעמדת המגן הימני, רכישה שאני אישית מאוד לא מתחבר אליה, אבל בסדר, צריך לתת לזה זמן, אין ספק שזו פתיחה לא אידיאלית, אבל צריך לתת זמן למאמן, לשחקנים שהגיעו ככה להיכנס לעניינים, גם במשחק הראשון, עוד הרבה שחקנים היו במנוחה, תאו פתח על הספסל, היה מין הרכב מוזר כזה, צריך לתת זמן, אחד הדברים שבמשחקי הכנה בעיקר, מה שראו זה ששמו לצ'וקוויזה, שהגיע בעצם כבר עונה שעברה, הוא עוד רכש מהעונה שעברה, לכנף ימין הגיע מוויאריאל, שחקן מאוד מוכשר, בעונה שעברה לא הצליח כל כך לפגוע, לעומת לופטוס צ'יק וריינדרס ופוליסיק שיותר נכנסו לעניינים, קצת איבד את זה, ובמשחקי הכנה הוא היה נראה מאוד טוב, ממש
להבדיל כמובן ברמה, אבל מין כמו תמונת מראה של לאהו כזה, שחקן מהיר על הקו שאוהב לרוץ עם הכדור, יודע לשים שערים, וזה כן הצית את הדמיון, והוא גם התראיין ודיבר על זה, שהוא התחבר לפונסקה, והמאמן נתן לו הזדמנויות, אז זה כן מציא את הדמיון להתקפה של פוליסיק שישחק במרכז במקום ימין, עם לאהו וצ'וקוויזה מהצדדים שלו, זה יכול ליצור כנפיים מאוד מהירות למשחק התקפה, ולעמדת החלוץ, שאמרנו שעכשיו יש בה איזשהו חור כזה, אז יש דרישה גם מהאוהדים ומהקהל, לתת דקות משחק לפרנצ'סקו קמרדה, קמרדה. עכשיו, למי שלא מכיר את השם, כן, כוכב על בגילאים הצעירים. זה פרוספקט מהמטורפים שהיו בעולם הכדורגל בשנים האחרונות, הוא בן 16, הוא יליד 2008, הוא נולד ב-2008, חלוץ מהנוער של מילאן, בגילאי הילדים והנוער הוא שבר את כל השיאים האפשריים, ברמה של בין 100 ל-200 שערים בעונה, תמיד היה משחק עם שנתיים מעליו בגיל, הוא עכשיו בן 16, הוא היה גם שיחק בנבחרת איטליה, עד גיל 19 ביורו, כשהוא בן 16, הוא זכה עם נבחרת איטליה עד גיל 17 ביורו, כשהוא היה בן 15, הוא הוביל את מילאן לגמר ליגת האלופות לנוער, כישרון מטורף, והנה זה קצת מתקשר ליובנטוס, כל השחקנים הצעירים שעלו מיובנטוס, אם זה אמבנגולה וסבונה וזה, הם בעצם עלו מהקבוצת בת, שנקראת יובה נקסט ג'ן, שמשחקת בליגה השלישית, משחקת בסריה C מול קבוצות בוגרים, וזה קבוצה בת שהם מחתימים אותם, אפשר להעביר אותם, בלי בעיה, זה לא השאלה, הם יכולים לעלות לקבוצה הבוגרת מתי שצריך, קבוצת מילואים, והם מתאמנים עם הקבוצה הבוגרת, ומקבלים ניסיון משחק. מילאן השנה פתחה קבוצה בקונספט מאוד דומה, נקראת מילאן פוטורו, גם בליגה השלישית, אותו דבר, ושם הלכו כל הכישרונות שלה, שבאמת הגיעו לליגת אלופות לנוער ולנבחרת איטליה, ובראשם קמרדה, ובעצם יש ציפייה שאוקיי, יש פה חור, תן לילד שחק. הוא כבר שיחק בעונה שעברה, הוא שבר את השיא לשחקן הכי צעיר ששיחק בסריה A, בגיל 15, ובמשחק, במסיבה העיתונאים שלפני המשחק, לפני ההפסד לפרמה, פונסקה אמר, אנחנו רוצים למצוא את הזמן המתאים, שיהיה לו זמן, שיהיה לו פה, שיהיה לו שם. עכשיו, אם לא יגיע חלוץ בתמי אברהם או משהו כזה, ועדיין יש פה חור, לדעתי אין זמן מתאים יותר, לתת דקות משחק לכישרון כזה, כי כישרון כזה שאתה לא תיתן לו את הדקות, הוא יעבור לפריז הראשונה שתעמוד בתור לקנות אותו. זה באמת מישהו שחייב לקבל דקות, ויהיה מאוד מעניין לראות אם הוא וכישרונות אחרים מהנוער ומהקבוצת מילואים יגיעו העונה. טוב, אז יכול להיות בלציו יהיה זה, בעוד יומיים תהיה איזה הפתעה? מה זה הפתעה? אם אתה מדבר על ניצחון של מילאן, זה קצת פוגעני לקרוא לזה הפתעה, אבל... אמרת בהרכב, מה? לא יודע אם הוא יקבל הרכב, מבחינתי, שישב על הספסל ויחכה להזדמנות, זה כבר טוב, וצריך לתת זמן לשחקנים החדשים להגיע, אולי פופנה כבר ישחק, להתייצב, פתאום 3-0, 4-0 על לאציו, וזה לא נראה כזה נוראי כמו שזה נראה עכשיו, אז אני לא ממהר להכריז על עונה נוראית ועל אבדון. לגבי אליפות... 3-4-0 על לאציו, איפה אתה, נשמה? עוד לקחת... לא. אתה מבין, גיל עכשיו מדבר... אני חזרתי להיות שחצן, אני שחצן. אני לא חושב שזה מופרך כמו הפסד ללאציו. לדעתי זה באותו, ניצחון משכנע או הפסד ללאציו, הם באותה רמה של סביבות. אפרופו לאציו רומא, יובה נגד רומא, מה את הציפיות שלך מיום ראשון גיל? תן לי אימור של תוצאה. 2-0 יובה. יפה, אתה מבין, הוא גם... כבר שער נקי זה משחק שלישי. תמיד אנחנו נצחים את רומא, גם בעונות פחות טובות. כן, רומא גם פתחה כזה מתעתע. טוב, נושא האחרון ממש בקצרה, כי הערכנו חלון העברות באירופה, מאז הפרק האחרון שקלטנו גוני לפני איזה שבועיים, היו עוד כמה עסקאות מעניינות, מיקל מרינו עובר מסוסיידד לארסנל תמורת 32 מיליון אירו, גיאורגי ממרדשווילי עובר, השוער גיאורגי, עובר מליברפול, עובר לליברפול תמורת 32 מיליון אירו ומושל חזרה לוולנסיה. עברה מאוד מעניינת, אודילון קוסנו עובר בהשאלה מליברקוזן
לאטלנטה, בלם שלא קיבל כל כך הרכב קבוע מצ'אבי אלונסו, אבל מאוד מעניין, פרדי קדיוגלו, המגן השמאלי הטורקי שפרח ביורו, עובר תמורת 30 מיליון אירו מפנרבחצ'ה של ברייטון, צריך לשים לב אליו, ויטור רוקה הושל סוף סוף מברצלונה לבטיס, ואולי איפשהו יכריע את הקריירה, למרות שהוא רק בגיל 19, קנסל עובר לאלילל, איזו עברה תפסה לכם את העין, גיל, מכל מה שקרה בשבוע, שבועיים האחרונים? מבחינתי, זאת העברה של פדריקו קיאזה ל... נכון, במהלך הפרק, כן, כן, כמובן, וואי, איך שכחתי, פדריקו. מספיק, זה הפך לרשמי. נכון, נכון, נכון. כמה דקות לפני שהתחלנו להקליט, זה הפך לרשמי. נכון, אז הוא עבר רשמית לזה. נשבר לך הלב? כן ולא, כאילו מצד אחד מבואס, מצד שני יכול להבין קצת את ההחלטה, אבל אני חושב שזה שחקן שאם הוא יהיה בריא, הוא יכול להוסיף המון לליברפול, אני חושב שהוא שחקן לדעתי יותר טוב מלואיס דיאס, בתפקיד הזה של הכנף שמאל. תגיד לי את הציוץ שלך. שדיאס יכול לצחצח לו את הנעליים? כשהוא בריא. כן, כשהוא בריא, כשהוא בריא. אז קיאזה סבל מאוד בשנתיים האחרות מהכדורגל של אלגרי, גם ברמה האישית, כאילו, לא הסתדר איתו, כבר, זה כאילו, זה כבר, אפילו לא הסתירו את זה, אפילו לא הסתיר את זה, ראו את זה בכמה אימותים שלהם על המגרש, וזה נראה רע, וכבר זה הגיע למצב שהוא מציב אולטימטום להנהלה של יובנטוס, כאילו שאם אלגרי נשאר, הוא לא נשאר, אז בסוף אלגרי הלך. בסוף שניים לא נשארו, כן. זהו, אז בסוף אלגרי הלך, אבל בהנהלה של יובה לא אהבו את הדברים האלה של קיאזה כנראה, ובאמת כאילו במחיר מצחיק עובר לליברפול ב-15 מיליון יורו, אם אני לא טועה, שזה מחיר באמת מצחיק לשחקן שאתה יודע, לפני 3 שנים דיברנו עליו כוורד קלאס, אחרי היורו המדהים שלו באיטליה, הייתה לו את הפציעה הזאת, שמאוד עצרה אותו, מאוד התקשה לחזור ממנה. מה, היה לו יורו מדהים, כאילו הראה את הוואו, כאילו היה קסום. כן, ואני חושב שגם היום הוא עדיין עכשיו, אתה יודע, זה קצת מראה על המצב של איטליה, כן, אבל גם היום הוא נחשב אולי לאחד השחקנים האיטלקים עדיין הכי טובים, בהתקפה לפחות. ואני חושב שהוא יכול להוסיף המון לליברפול, והלוואי הוא יחיד את הקריירה שלו בליברפול. כאילו, זה שחקן ש... הוא בא ליובה, והוא היה אמור להיות הפנים של הפרויקט החדש של יובה, לצערי זה לא קרה, מאחל לו רק בהצלחה, והלוואי, הלוואי ש... בוא נגיד, נתן לי עכשיו עוד סיבה לצפות בליברפול העונה. לא, הם פתחו טוב, הם פתחו טוב תחת ארני סלוט, ויש שם כל כך הרבה כישרון, עוד חסר להם אולי איזה קשר הגנתי, או לא יודע אם יצליחו להביא, אבל... תשמע, יש שם הרבה כישרון גם בהתקפה, ויכול להיות, אתה יודע, עם כל הפצועים, יקבו שכל פעם מישהו אחר ייפצע בהתקפה, פעם זה ג'וטה, פעם דיאס. לא, הוא יכול לשחק, קיאזה יכול לשחק גם בצד, הוא יכול לשחק בכל העמדות בהתקפה, כאילו, גם בימין, גם בשמאל, גם אם צריך ממש כחלוץ נסור כזה, הוא טוב יותר כחלוץ שיש לידו עוד חלוץ, אבל יכול לשחק את כל העמדות בהתקפה, שחקן מאוד מגוון, יש לו דריבל, אתה יודע, שגם הוא יודע להיכנס לאמצע, גם יודע לקחת לקו, אין הרבה שחקני כנף כאלה, שרוב השחקני כנף, אתה יודע, הם נעולים על איזושהי תבנית מאוד ספציפית, ואצלו הוא מאוד מגוון, רק שיהיה בריא, ויכול להיות תוספת אדירה לליברפול. בזמן הפרק, גם רומלו לוקאקו הופך להיות שחקן נפולי, שזה מאוד מעניין, עוד הבהרה מעניינת שעשויה לקרות, ג'ונתן טאה, בלם של בייר לברקוזן, דובר על ברצלונה, אבל בייר מינכן היא האופציה הריאלית עבורו, ומה עוד ראיתי שהיה מעניין? ויקטור סימן, דיבורים על או צ'לסי, או על אל-אלי, ויהיה אל-אלי הסעודית, יהיה מעניין, גוני ברקן, מה תפס אותך מאז הפרק? אז יש עוד דבר שעוד לא הוצג רשמית, אבל זה כבר קורה, מנואל אוגרטה למנצ'סטר יונייטד,
נכון. קשר האורוגוואי של פריז. אני אחד המתקלים הטובים ביותר באירופה בשנה שנתיים האחרונות. אז אני באירונותיי גם רואה את מנצ'סטר יונייטד, אז כן. אני באופן אישי מאוד אוהב את ההחתמה הזאת, מתקל טוב, מישהו שיכנס לעמדה של קסמירו, אבל בגיל שהוא עדיין יכול לרוץ, שלא ייתן למיינו לחסות עליו כל הזה, אם באמת יפתחו ככה כצמד, צמד במרכז המגרש של קובי מיינו ומנואל אוגרטה כשברונו לפניהם, זה יכול להיות שלישיית קישור מאוד חזקה, הוא גם מתקל מאוד טוב, אורוגוואי, אני מקווה שבאמת לא יהיה לו איזשהם קשיי הסתגלות לליגה האנגלית, כי עם כל הכבוד לליגה הצרפתית, זה לא בדיוק אותה רמה, אבל מבחינת קשיחות אני מאמין שהוא יעמוד בזה, ומשלים עוד רכש טוב על הנייר של יונייטד, וקיץ בינתיים שנראה חיובי מבחינת הרכש, ההחלטות שתנח עושה על המגרש הם כבר עניין אחר, אבל מה שההנהלה דואגת שיקרה מסביבו קורה כמו שצריך בינתיים, וגם כבר מחפשים בית לסנצ'ו, וגם מה שאמרת על ויקטור אוסימן, אז צ'לסי מחפשת חלוץ 9, היא כרגע יש לה או את ויקטור אוסימן או את אייבן טוני, זה שני השחקנים שהיא סימנה, ככה מה שלא יצליח היא תלך על השני, אז יהיה מעניין לראות מה יקרה שם גם. קודם כל לגבי אוגרטה, שחקן שמאוד מאוד אני מחבב, וכתבתי עליו עוד לפני שהוא עבר לפריז בקיץ שעבר, אז אני ממליץ לכולם לחפש מנואל אוגרטה, בגוגל אתם תגיעו לכתבה, תקל בחסד עליון, הוא לא כל כך השתלב בפריז, אבל זה רכש מאוד מעניין. לגבי ויקטור אוסימן, מדברים באמת על רכש לצ'לסי ולא מבינים כל כך, אז הפרק האחרון היה ספיישל צ'לסי, עשינו קצת סדר למה זה קורה ואיך זה בכלל מתאפשר לצ'לסי, אבל זה עוד איזה פיסה של שחקן שגם בגיל הנכון, גם כזה שעוד רוצה, הוא שייך לטופ העולמי, ואם הוא הולך עכשיו לסעודיה אז הוא ירוויח יותר כסף, אבל קצת יעלה אולי באמת מהרדאר ולא יצליח אולי למצות את הפוטנציאל שלו, כי הוא טופ 5 חלוצים בעולם כשהוא שם, כשהוא טוב. אני במקומו לא הייתי עובר, אבל זה כבר ענייני מאחרים. וזהו נראה לי. לא יעזור על סעודיה רגע יוסי, לא יעזור לאף אחד. אני חושב שהגיעו לשם באמת שחקנים אדירים, אפילו כאלה שלא בהכרח אחרי השיא, ועדיין זה לא מעניין אף אחד. זה לא באירופה, זה לא אם אתה לא באירופה, אתה לא קיים, ואני חושב שרואים את זה, ומי שהולך לשם, פשוט אין בעיה, אני לא אבוא בדיונות לאף אחד שהולך ולוקח הצעה כזאת גדולה, למרות שראינו את דיבלה מוותר על זה באמת, אבל מי שהולך לשם בגדול, מודיע במילים אחרות על פרישה. זהו, אז אני פחות מסכים איתך, דיברנו בפרק עם גוני וגם יוני מונפו, סעודיה כאן כדי להישאר, יש לה את המונדיאל ב-2034, הקיץ הזה אמנם פחות משקיעים, אבל יוסי, אני רואה משחקים משם, אתה רואה משחקים מהליגה הסעודית? לא, אבל עוד שנה, עוד שנתיים, פתאום דה בריינה הגיע, ואז יש לך את ניימאר, ופתאום עוד כוכב, ופתאום לא רק גיל 34-3, יגיעו לך עוד ויקטור סימן, או שיגיעו לך מלינקוביץ' סאביץ' וזה, כשיש כסף, היא נורא קשה לוותר. השבוע דובר על החוזה העצום שהציעו ללאו מסי בעונה שעברה, מיליארד דולר, מיליארד אירו בשנה. זה סכומים מטורפים, זה מפגר בכל צורה ש... 35 יורו לשנייה, גיל. אז לא כולם יקבלו מיליארד דולר, מיליארד דולר, אירו, לא יודע מה, בשנה. יקבלו 20 מיליון, 30 מיליון, זה פי 3, 4, 5 ממה שהם ירוויחו בשנה, וזה לפעמים גם מה שכולם ירוויחו, מה שהם ירוויחו בכל הקריירה שלהם. גיל קנל, אם עכשיו וואן של סעודיה מציעים לך, אתה לא עובר, אתה עובר, די, נו באמת. אתה מקפל את תור ואולך... אם אני אחרי השיא אני עובר.
סתם, אבל יוסי, אם רונלדו לא הצליח להפוך את הליגה, זה באמת מעניין את זה. אז מי יצליח? זה תהליך. זה תהליך, ונדבר עוד שנה. דבר אחרון, אדריאן רביו, אקס יובה, דובר על ברסה, לא יודע אם זה יגיע, אבל הוא יכול להתאים, אם ענייני הפייר פליי יאפשרו את זה, ויש עוד כמה שחקנים מעניינים, מריו רמוסו ללא קבוצה, מרסיאל, דפאי, אולי ראיו, יש את ג'ואל מטיפ, הומלס ללא קבוצה, דלה אלי אפילו, אבל אין לנו זמן, אז אנחנו נצטרך לסיים ולא לדבר עליהם עכשיו. גיל קנל, תראה איך משכנו אותך, ראית? רק היה כן. כן, כן, תודה. אז גיל קנל, תודה רבה. תודה לך. גולי ברקן, תודה גם לך. תודה רבה. ואנחנו מפרדים מהמאזינים, ממה שאנחנו מסיימים תמיד. תודה שהייתם איתנו, מוזמנים כמו תמיד, לשתף, לטייק ולהראות עינינו. אנחנו נפגש בפרק הבא עם עוד תוכן מעניין ואיכותי, ונסיים עם מה שאנחנו מסיימים בשנה האחרונה, עם עם ישראל חי. זהו. קצת מחרת את הדקה.